פנג שווי זה סינית עבורכם? אם כך אשמח לתרגם. פנג שווי מקיר לקיר. להכניס הביתה 5,000 שנות חוכמה. בסרטון הזה חשוב לי להבהיר מהו פנג שווי, וזאת מאחר ובעשורים האחרונים נוסדו כמה וכמה אסכולות על ידי אנשים בעלי אינטרסים זדוניים, והם המציאו כל מיני טכניקות ושיטות לזימון שפע, שגשוג והצלחה. אשר הטכניקות האלה לא רק שהן לא עובדות, לעתים הן גם גורמות לנזקים בלתי הפיכים. מאחר ועל מנת לעשות פנג שווי, עלינו להבין באופן מעמיק ויסודי את העקרונות עליהם מבוססת אומנות עתיקה הזו. ובואו נבהיר כמה עקרונות לגבי אומנות פנג שווי, ונבהיר מהו פנג שווי קלאסי. פנג שווי מבוססת על תצפיות של כוחות השמיים ומחזוריות הטבע, וכן אופן השפעתם על בני האדם והאדמה. הפנג שווי מרכזת את הרב-גוניות האינסופית של הקיום לנוסחה מתמטית. הפנג שווי הינו הכלי המגשר בין הרוח לחומר. כל התיקונים והריפויים הנעשים בפנג שווי נעשים בעזרת שימוש בחומר, צורה, צבע ומספר. פנג שווי קלאסי משתמש באלמנטים של הטבע להעצמה ולחיזוק של יסודות. פנג שווי קלאסי משתרע וחולש על כל התחומים של חיינו. פנג שווי קלאסי עובד ופועל על פי עיקרון בשלושה רבדים: קרמת שמיים, קרמת אדם וקרמת אדמה. על ידי שימוש בעקרונות אלה, אנו בעצם מזמנים לחיינו רווחה, שלווה, בריאות, שפע, שגשוג, הגשמה עצמית ועוד. ולאחר שהבהרנו את הנקודות העיקריות של אומנות הפנג שווי, אני מזמינה אתכם לעקוב אחריי, לפרגן בלייק, מאחר וזו הדרך הטובה ביותר שלכם לתמוך בעשייה שלי. אז עד הסרטון הבא אני מאחלת לכולכם רק טוב, שלכם באהבה. ווייט פנג שווי, לבנה גבריאל.